אני רוצה להזמין את אחת הנשים הכי יפות בעולם. בעולם, כן, גם בעיניי. יעל בר זוהר! אמרנו לא לחיבוקים. אנחנו תקשיבים, שלושתנו החלטנו שאנחנו לא מחבקים. אבל אי אפשר לחבקים את זה עכשיו. אורי, לא יודע, אני רואה את זה של הכיבוק. עושים פה שטויות, עושים מה שבא לנו, גם עם החברים הכי טובים. לא, מי ישמע, את מקבלת סלסלות שי של סבונים ועניינים, ועוד משלמים לך על זה כל הזמן. אני פעמים עוצר בסנטר, אני עוצר פה בסנטר, אני רואה את התמונה שלך ככה עומד שעה אומר לך, תגעגע, יאללה, כאילו אני פוגש אותך. אתה מבין למה באתי? תמונה יפה זאת. הייתי צריכה להגיד לאנשי למין, לא, זה יום האישה, אני מה אתה רוצה לבוא כבר למה קשור? אני משבעת לכם, זה היה אתה מביך אותה. מה מביך אותה? גם לגיא, שגיא היה פה כמה דיברנו על יעל. נכון. איזה חמודים הייתם, הוא כזה ביישן, מי שמכיר אותו יודע. אבל אצלנו, כאן הוא לא היה ביישן. כי הענקתם לו כל כך הרבה חום, שהוא הרגיש בבית, ואז הוא היה הוא. טוב, יעלי, אנחנו ביום האישה. את אימא ואישה. והשאלה הראשונה שנתבקש את זה, יש רגעים שהיית מעדיפה להיות גבר או ש... וואו, אף פעם לא חשבתי על השאלה הזאת. אז ראית מה זה, בשביל מה הגעת לתוכנית שלנו? בשביל שתהיה שאלה כזאת. שאם את גבר, איזה גבר בעייתי. אני, וואו, מסוכנת מאוד. מסכנה אישה שאיתי, כי אני גם ככה ערבייה. וואי, וואי, וואי. זאת אומרת, קנאית, וזה, אני קוראת לזה. ותסבירי לצופים שלא מכירים אותך. לא, אני מקווה שאני משתפרת ואני מתמתנת עם השנים, אבל נגיד, יש בי רכושנות לאנשים שאני אוהבת, היא לדוגמה. אז אם הייתי גבר, אז אולי זה אפילו עוד יותר הצד הזכרי והאגו וה... זה היה הכל הוצאים הנצבים פחות ציפים שלי, אני חושבת. מסוכן. למרות שאני הכי אוהב את זה אצלך, את הרכושניות הזאת. כי זה הכי מהמה, אני יכול לספר לה סתם, ופגשתי אתמול את זאתי וזהו, וואלה. מה? סתם, בעצמתי, סתם, עזוב, שלא אתם להיפגש ואתה... נכון, אני מת על זה. אנשים שאני אוהבת, אני רכושנית תורה. אבל זה נחמד, לא? הכי יפה, לא, האישה כזאת שתהיה לך אישה שלא רואה אותך מטר, מה מן יוצא, יאללה, ביי. רוצה שאישה תרצה ותגנב. לא, אבל זה ממקום טוב, אני כן אישה מפרגנת. שימו לב, גיא. למשל, שנים כבר בפיליפינים, והוא כבר היה שנים קודם באים הקריבים, ואני שותקת, אני לא אומרת כלום. נכון. מרגישה את החופש, חביבי. יש אישה שהיא כן המודל לחיקוי שלך? תמיד ששואלים אותי את זה, ישר האינסטינקט שלי אומר אימא שלי. כי אימא שלי היא מנהלת מחלקת ילדים בבית חולים דנה, אז מבחינתי היא גם אישה מדהימה והיא טובת לב. והיא גם בתפקיד שהוא סוג של שליחות. בדיוק, והעבודה שלה גם, כאילו, זאת אומרת, תמיד אני אומרת, איזה זכות יש לה, כי באמת יש משהו עם ערך אמיתי. אין דבר יותר, הרי... גבוה מהצלת חיים וכל מה שהיא עושה. אז היא מבחינתי כרגע האישה הכי מיוחדת שאני מכירה. אני זכיתי להכיר. היא גם ישנה איתי אתמול בלילה, אנחנו ישנים ביחד. אני, אמא שלי ויאלי. גדול. כן. זה במהלך כל התקופה של הפיליפינים יש לך ישנה איתך? לא ישנה איתי כל יום, כי לפעמים גם היא צריכה ממני אוויר. והיא עובדת גם מאוד קשה, ואני גרה מחוץ לעיר, אז זה קשה לה הנסיעות, אבל היא ישנה איתי מלא. תראי, אני יודע שהקריירה של גיא עכשיו, בשנים האחרונות, כאילו שינתה לו משהו בפאזה, גם בתור בעל. חולה על האוזניות שלך, שם. גם בתור גבר, למה? שאלי אותו מכאן. כאילו, אתה מדבר איתי ברצינות, זה נראה לך נורמלי. כן, אנחנו עם האוזניות. לא, שלך נראות הכי, כאילו, הכי נורמליות. נגיד, מי שלא רואה, זה אסים כאלה, ממש... חדשות. אני רק אסביר. לבנות ענקיות. ושלום עם טורקי, זה מצחיק. רק שתדעי שאני באמצע שאלה ממש לפני השאלה, אני חייב להסביר לך, פשוט מפרשים לנו את מה שאת אומרת, אנחנו לא מדברים עברית. זה כמו טוב, אחרי כל משפט שלך יש שתיקה, אנחנו מסבירים לנו פעם, אנחנו דוברים. תראי מה קורה, תשאלי רגע משהו לציון, תראי מה קורה. ציון, אז עם מי יצאת אתמול? את הקלאס עליף, על מה כולם, על הפנן, על מנתכלול, על דוגמה, מה יהיה? אתמול הייתי עם בקרות. מה רציתי לשאול אותי? אני אחזור על השאלה? כן. אוקיי. אני יודע שגיא עבר סוג של פאזה, גם בשלוש שנים האחרונות, כי הוא עושה את הישרדות כל הזמן, נוסע, עולה, חוזר. גם כאילו נכנס לכם האור הכי גדול בחיים שלכם עכשיו, יאלי.
את עברת סוג של שינוי, כאילו, בעקבות מה שגיא עובר, בתור אימא או בתור אישה? עשינו אותך קצת אימא חד-הורית. הצבת אותי. לא, אני אומר, כאילו... אני חושבת שאני לא אתקף פה. לא, לא, לא. קודם כל... בסדר, אני... קודם כל, זה... קודם כל, אחרי שאני שמה את יאלי בגן, פתאום יוצא לי גם דחי, אני רק אז אני... לא, לא כל יום, יש ימים שאני בסדר. אני אתן לך דוגמה. שאולי תענה לך גיא שמדברים. דרך אגב, זאת שאלה שלא כתובה פה, זאת שאלה שאני רציתי. כל הכבוד, כל הכבוד לשאלו. אני אגיד לך למה, כי אני רואה אותך מדי פעם, ואת גם מתייפה, עזבי שאת מתייפה מיום יום. את נהיית אישה, את נהיית אישה. תמיד אישה. לגמרי. גיא אומר לי שאני תמיד נהיית עוד יותר לביאה וחזקה דרך כשאני לבד, שאני צריכה לתפקד. והוא לא נמצא, אז יש משהו בהתגייסות שלי שמוציאה ממני, אני חושבת, זה לפעמים שדוחקים אותך, נגיד, לפינה ואין לך ברירה ואתה צריך לגייס כוחות שלפעמים אתה לא משתמש בהם. אתה יודע שיש בך כוחות, אבל אתה לא תמיד ב-100% יכולת שלך או בפוטנציאל. אם אני זז, זה מספיק. אז אני חושבת שהוא צודק, זאת אומרת, יש משהו בכל הנסיעות האלה, אני באדם מאוד זוגי, ואני מודה שאני גם, יש בי משהו שמאוד תמיד צריך את החיבוק ולהישען, אני זקוקה תמיד ל... כאילו לא להיות לבד, שיש שם מישהו שיציא אותי. וכשהוא לא נמצא, אז כשגיא נמצא, אז אני נהיית די כזאת... שחררת. כן, לא עושה כלום, עד שאני זזה, עד שאני קמה, עוד לא שתיתי את הקפה, והוא כבר חיפה לפייה לי 30 פעם, וכבר עשה מיליון דברים. ואני עוד לא, יש לי אפס ספק, וכשאני לבד, אז אני יותר אולי חיונית. אין ברירה. יותר נותן לעצמך, כאילו. אין ברירה. שאת איתו, את יותר מרפא. כן, הרבה יותר מרפא. יעל, כאילו, היא הכי אימא, סתם לדוגמה, זוכרים מה שאיחרתי לכם ליום צילום עם דני סירקין? אמר לכם, הלכתי לבדיקות, הלכתי איתה. כי כאילו היה לי, אני הכי מפחד לעשות בדיקות דם. הלכתי עם יעל, הכניסו אותנו בדלת האחורית, ישבנו ועשו לי בדיקות דם, תפסה לי את היד, הייתה הכי חמודה בעולם, תפסה לי את היד ואני ככה, היא אומרת לי, הנה, זה כבר נגמר, זה כבר בי בהיריון, ודוקחים אותה, ודוקחים ועושים לה ככה, ועושים, וכאילו לא, כלום, אחי. אתה לא יודע איזה אישה חזקה. זה מרגיע, בדיקות דם. אין, זה לא אימא. הנה, בודקים אותי, זה סתם, באשליה של שליטה. לא, חמודי, הוא היה בלחץ, אמיתי. זה בלחץ, אני לא עשיתי בדיקות 10 שנים. נשבע לכם. והכל תודה לילה, כל בסדר, הוא באמת היה ב... הייתי בסטרס מטורף, ואחר כך הייתי חלש, ואיחרתי להם. יחר לנו ביום צילום, כולם יושבים מחכים לדבר על זה. ומה שלום אמר למפיק, אתה מבין? הוא מאחר לנו, הלך לבדיקות של הרן של יעל בר זוהר.